נכנס אוכל לבית חולים? החוק כבר עבר? איך זה עובד? כן, לא נכנס. אחרי התיעודים שפורסמו בשבוע שעבר וחוללו סערה, הדיון על חוק החמץ הגיע לבג"ץ. הבוקר הגיש משרד הבריאות את תגובתו לעתירה נגד בית החולים לניאדו, לאחר שמנע כניסת מבקרים עם חמץ, והוא מבהיר, בית החולים חרג מסמכויות החוק. בתגובה נכתב, החוק אינו מאפשר להסמיך עובד לערוך חיפוש אחר חמץ על גופו של אדם, כמו כן החוק אינו מאפשר להסמיך עובד למנוע כניסה של אדם או חמץ לבית החולים, מטעמים הנוגעים לחשרות לפסח. לצערנו, בניגוד לחוק ובניגוד לפסיקת בגץ בעניין, בבית החולים לניאדו ממשיכים לבדוק לאנשים בתיקים ולא עצרו את הנועל הנפסד הזה. בישראל לא תהיה משטרת דת, גם אם יש בית חולים אחד שחושב שהוא לא נותן דין וחשבון לאף אחד. אנחנו בטוחים שבגץ יעמיד את בית החולים במקומו בהקדם האפשרי, ואנחנו קוראים לכלל הציבור להמשיך לנהוג בכבוד אלו עם אלו, לא לתת לאף אחד להפריד בינינו, וגם לא לתת לאף אחד לפגוע בזכויות שלנו. בתגובת לניאדו לעתירה נכתב בין היתר כי ישנם סדרנים מטעם בית החולים המיידים את המבקרים בעניין המדיניות, לא מבוצע חיפוש על גופו של אדם, וכי הסדרנים מבקשים את הסכמתם של המבקרים לערוך חיפוש בתיקיהם. בנוסף נכתב כי בשלושת המקרים שבהם סירבו המבקרים לכבד את מדיניות בית החולים, הסדרנים לא התעמתו איתם ולא מנעו את כניסתם. בית החולים כבר הוכשר לכבוד פסח ויש הרבה אנשים שהחמץ יכול להפריע להם. בשם בית החולים אנחנו נשמח אם תוכל להשאיר כאן את החמץ ותוכל ביציאה. ואם אני מכניס את זה למישהו? כאילו אחותי פה ב... כן, אני מצליח להבין, אבל זה מפריע מאוד לבית החולים. היום בכיר בבית החולים סורוקה, פרופסור גל איפרגן, נכנס למרכז הרפואי עם חמץ בידיו. בפוסט שפרסם בפייסבוק הסביר, מעולם לא אכלתי חמץ בפסח. השנה לראשונה בחיי קניתי חמץ בפסח והכנסתי אותו בפומבי לבית החולים. אף אחד לא עצר אותי, כי המדינה שפויה, רק הממשלה הזויה, חייבים לעצור את הטירוף. חג הפסח בסיאו, אך נראה שהסערה סביב חוק החמץ רחוקה מלהסתיים.